תעלה להגה! חדד! חדד, תעלה להגה! טוב, אלון, עלה להגה שלו. מה אתה עושה? ניר! מה, זה להתאפר, נו מה אתה, תראה פה. זה לא יתאפק. אני תוקטע אותו, מה אתה לא? תראה את הבור שם, נו. לכוון אותך. איזה תרמת, אני תוקטע אותו, תראה את הבור, נו. אלון! תעלה, תעלה, אני אכוון אותך, תעלה. לא, אני לא עולה להם. אני אכוון אותך, לא עולה להם. שרונה! מפה אתה צריך לעבור. שרון! שרון! לא לעמוד שם, רואים אותי. אני באה, רגע, יש לי נעליים. אייל, אתה עושה דיניו? כן. כל הכבוד, תקראי את המחסן עם האדום. זה משחק ילדים, תתאפר לך לך יקרה פה משהו עצוע? לא, בין דיבורים, נו, מה אתה? מה אתה מצלם אותי גם אתה? שאחרי זה תראה, זה... טוב מאוד שאתה מצלם אותו. מצלם אותו, כל הזמן אונליין. טוב שלבאת את רון. קח אותה. לאט לאט, בואו בנות. את הנעליים. קח תרים. אותה. אין לה נעליים. לך עמוד לצל. אני לא יכולה לשים לה אותם, היא לא רוצה לשים לבד. נו! ניר, שמישהו יכוון אותו, תפוק לי את האוטו. תראה את הבנות שלי, אני אכוון לך אותם. תביא אותם, תביא. לא תראה קוראת לי אבא. תיזהרי, תיזהרי. חכה! בואי. וואו, הוא הולך כל פעם הפולת. תרד למטה, הכל מתפורר פה.